עוד סיפור אחד של אהבה לפני שסוגרים את האור. עוד סיפור אחד של אהבה שיוצאת מבין השורות. עוד לחישה אחת קטנה לפני שהולכים אל הבתים. זיכרונות מן הפגישה הראשונה שהצטלבו המבטים. אפילו חדר עם מים חמים הוא לא יכול לסדר לי. השבוע אני מבקשת ממנו, תביא לי סיגריה. בכלל לא אכפת לו. בסוף אני אקבל דלקת ריאות, כלום, גם זה לא יזיז לו. מה יש לך? מה? תגיב. מה את רוצה שאני אגיד לך? שאני אדבר עם הסרסור שלך? על התנאים שלך? מה יש לך? אולי גם שאני אסדר לך לקוחות? מה אתה נופל עליי פתאום? מה קרה? שביקש ממך פעם משהו. למה הלכתי איתו באמצע שאני שם? זה מה שמפריע לך. כוח קבוע, מה אתה רוצה שאני אנפנף אותו? כן, אבל נשארתי לך. ואת יודעת ששארתי רק לך. ולא לקהל החרא הזה. אבל ממי, די, עבר, עזוב אותך חמוד. אוהבת אותך, נכון? יאללה, תשאיר משהו. יאללה, מה נהיית כאן? תשאיר משהו. היי ילדה. פגר. רק אותך אוהב הלילה, עם דומים ומחשבות, והמתנה שלי הלילה היא אותן האכזבות. רק אותך רוצה הלילה, אין לי כלום, גם לא מילים. ואני שמע ארי, אני מצטער שהפסקתי ככה את ההופעה, הייתי חייב לרדת. לא ראית איך הוא נגע בה? אתה יודע מה הבעיה שלך, ראובן? תודה, מתוקה. אתה לא בוחר את הבחירות הנכונות. אני בתור מנהל עסק יכול להגיד לך שאתה חייב לדעת מה מוביל אותך ומה מעכב אותך, והיא רק מעכבת אותך, תאמין לי. אתה לא מבין לא, ראובן, אתה לא מבין. אני פה לקחתי סיכון שלקחתי אותך. מה היית לפני? כלום, אפס. זמר עבר, שאף אחד לא זוכר. אני פה נתת לך הזדמנות לשיר, להתפרנס בכבוד, ואתה רואה הכל בשביל הזונה הזאת? כן, אבל היא... זונה! היא זונה, ראובן. וכדאי מאוד שתנחת למציאות. כי אם לא תתעורר, תמצא את עצמך בחוץ. אני לא מתעסק פה בטלנובלות. כאן זה עסק. אנחנו מבינים אחד את השני. אני רוצה לשיר חומרים שלי. לא יודע, אני אחשוב. אני לא מבטיח כלום. ותראה מהזונה הזאת. אני לא רוצה לראות אותה פה. היא לוקחת לקוחות וזה לא מתאים. יש הבנה? סגור. אדווה. ממי. מה ראובן, דבר? בוא רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. ראובן, תן לי כמה דקות פה עם עצמי, עם הנס, אני עוד שנייה צריכה לצאת. נו, בואי שנייה, אני רוצה להגיד לך משהו, נו. די, עזוב אותי ראובן, נו. אתה יודע שזה הזמן שלי עם עצמי, נו, אז מה? מה יש לך? לא הספיק לך? לא מבינה מאיפה יש לך את כל הכסף הזה לבזבז עליי. איך תקנה לך איזה
חולצה יפה, שעון יפה. את לא אוהבת שאני בא לכאן? מה אתה מדבר שטויות? אתה יודע בדיוק מה אני אוהבת. חדווה, אני עוזב. אני רוצה שתבוא איתי. מה עושה? לאן תעזוב? חלאס, נמאס לי, אני רוצה לשיר את השירים המקוריים שלי. יש לי בן דוד בראשון, יש לו קשרים, חבל על הזמן. לא טוב לך עם אריה במועדון? מה המועדון? נמאס לי מהמועדון הזה, אף אחד לא מקשיב לי שם. לא יודע, טוב. כל מה שאני מכירה נמצא פה, והלקוחות, חוץ מזה, מה אני אגיד לאטיאס? יהרוג אותי. אטיאס הזה שילך לעזאזל. לא צריכה את הזבל הזה סרסור בשקל גם כן. עזוב אותך, אני כבר עם הניסים והנפלאות האלה סיימתי מזמן. תשאר איתי. אני רוצה אותך איתי, חדווה. אתה באמת חושב שתצליח להתפרסם כמו פעם? חיים בראשון זה בדיוק אותו חרא, תאמין לי. רק מה? צריך להתרגל שוב. מה אני צריכה להתרגל שוב? אני מאמין שיהיה לנו טוב. תראה, אני מרגיש את זה. איפה נגור? אל תדאגי, אני אסדר הכל. לא יודעת, ראובן. לא יודעת. תן לחשוב על זה. חדווה, מחר אני עוזב. בסדר. מה בסדר? סגור? הולכים על זה? שכנעת אותי. צריך להיות פוליטיקאי, אתה לא זמן. תשאר איתי, חדווה. לא יכולה, אטיאס יהרוג אותי אם אני אתעפף לו. נדבר איתו. יאללה, הולכת להתארגן. אז מחר אנחנו נפגשים? מחכה לי למטה ב5? נעוף מאחור הזה? סגור. איך הייתי כמו טיפש שחיכיתי עד 5, שנשארתי לבדי כל הלילה. השעון נראה אדיש ולזמן גם לא מזיז, שאני מחכה שעות למטה. כבר פינו פה את הכביש, לא עובר פה אף לא איש שיישא כאבי לאלוהי. הזונה מרחוב השייח שידעה רק לבקש שאשיר לה את שירי בלילותיי. ואני שר לך ואני נמשך אלייך, מה שלא תרצי ממני, מה שתבקשי הלילה. ואני שר לך איך אני נמשך אלייך, מה שלא תרצי ממני, מה שתבקשי